והוא ממלא את כל המקום ואת כל הזמן באופן הסופי, אבל אם אתה אומר מה זה מקום וזמן, צמצם אותם, כלום. הבנת? מה זאת אומרת לצמצם? הכוונה, מקום, מה הכי גדול? מקום וזמן. מקום זה הכי גדול וזמן זה הכי גדול, נכון? זמן, מקום, מקום, קדימה, זמן, קדימה, אחורה, אין סופי. זאת אומרת שמה הכי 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 גדול? המקום והזמן. מה המהות של הכל? מה מקיף את כל הדברים? מקום וזמן. ומה מקיף את המקום והזמן? כלום. מה זאת אומרת מקיף? מקיף, הכוונה, ממה זה עשוי? ממה זה עשוי? זה לא עושה מכלום. נכון, זה מה שאני אומר, שזה לא עושה מכלום. זאת אומרת שזה לא שפעם זה היה כלום. לא, עכשיו זה לא. מה שאומרת, הגדרה עכשיו זה מה שזה? יש מעין? לא מעין, כן. לא, יש שהוא עין. העין הוא היש. הוא עצמו עין. לא פעם, לא מעין, זה לא שהיה עין. דוגמה. אני אתן לכם המחשה. נגיד שאין פה פיל, קק פיל. הפיל נוצר יש מעין, אבל קודם... רק לא היה פיל, ועכשיו רק יש פיל. ואני מסביר לך, שאתה רואה את הפיל הזה, איננו. גם ישנו וגם איננו באותו רגע. זה לא שהוא נוצר יש מעין, זה לא... תראה, אני אעשה ככה, פיל. לא, עכשיו הפיל הזה, השולחן הזה, שעכשיו אתה רואה אותו, הוא עכשיו גם איננו. עכשיו הנה הוא איננו, אתה רואה איננו. הוא גם הצורה וגם המהות. נכון, אבל המהות הראשונה... משוחר. רגע, תעצור, מה אך פעם? זה לא באמת משנה. אני רוצה ללכת איתו עם הקו שלו שהוא יבין. כל השאר על השיחה הזאת מבחינתי תצא לבילי, בסדר? אתה מבין מה אני אומר? אני עדיין לא מבין. מה התחלנו? בוא נראה מה הסכמנו. הסכמנו שכל, תלוי בהבדלה בין שניהם. יש, לא יכול להיות, אין לא יכול להיות, יש, הפרדה מוחלטת, ולכן לא יכול להיות שיש נוצר מהם, וזה הדבר שלא יכול להיות מצד הגדרתו, ולכן היש קדמון. יפה. עכשיו שכח, היש קדמון, עכשיו מתקדמים. מקובל, בוא נניח שהיש היה הורי ויהיה. אבל מה זה יש? לא איך בא. לא איך הוא הגיע לפה של ג'ון. מה הוא? הוא? עכשיו, שולחן, מה זה שולחן? אטומים, אלקטרונים. צמצם, מה הגעת בסוף ל? קוואקים. צמצם, מקום וזמן, נכון? כן. יפה. צמצם. כלום. כלום. בסדר, לא יעזור לך, לא יעזור לך כלום. לא יעזור לך כלום. אפילו, אתה מבין? אין מילות. גם מדעים מיקרוסקופים, אתה יודע בסוף. לא, בסוף אתה תגיע למקום וזמן. צמצם את המקום והזמן. ממה עשוי המקום? ממה עשוי הזמן? יחסי לזמן אחר. הזמן קיים בזכות זמן אחר. לא, אני שואל שאלה אחרת. זמן זה מרחב. מקום זה מרחב. כן. המקום והזמן, הזמן עשוי ממקום, מקום עשוי מזמן, לא קשור, יש זמן, יש מקום. זאת אומרת, שתי ישויות נפרדות. אז ממה מרכיב אותם? לא בתוך הזמן, לא בתוך המקום. ממה עשוי הזמן והמקום ביחד? שיש מקום ויש משמש, אם יש מקום. יש מקום? יש מקום, אם הוא מקום לבד, אין בו שום דבר. אבל אם בו יש בו שתי דברים... לא, אם יש מקום, זה למעלה ולמטה זה לא שתיים. אז חייב להיות זמן, בתוך המקום. נכון. זה לא שזה לחוד וזה לחוד, זה בא ביחד. זה נכון. כאילו אין איזה משמעות. תעצור בכלל. אי אפשר שיהיה מקום בלי זמן, אי אפשר זמן בלי מקום, יש זמן, יש מקום, יש מקום וזמן. אבל מקום לא שווה זמן, זמן לא שווה מקום. נכון, מקום לא יכול להיות בלי זמן, זמן לא יכול להיות בלי מקום, יש מקום וזמן, זמן יש מקום, נכון. אבל המקום הוא לא הזמן, והזמן הוא לא המקום. איך שלא מגלגל את זה? בשניים שונים. נכון שהם קיימים בין בו מקביל, ואם יש את זה, יש את זה, אין לך כל נכון. גם יש להם קיימים. לא מעניין, אולי. בוא נתקדם. למה הגענו? לכך. שמה זה זמן ומקום? תקשיב, המדענים לקחו את האטום, אתה לומד את זה, לא יודע בדיוק מה אתה לומד, אתה לומד את זה. למה חקרו. פעם חשבו ארבע יסודות. אחר כך הגיעו לאטום, אחר כך הגיעו למה שהגיעו, עכשיו הגיעו לשדות, למה שזה לא יהיה, בסדר? עכשיו, בסוף למה מגיעים? למקום בזמן, נכון? עכשיו המקום מתעכם, הזמן מתעכם, המקום מעכם את הזמן, הזמן מעכם את המקום, הסיפורים, נכון? אחרי שיבינו את זה, ישאלו, טוב, עכשיו הבנו.
ומה זה מקום וזמן. עכשיו, לא משנה מה תגיד, מה זה מקום וזמן, בוא נגיד מקום וזמן זה X. נגיד שמקום שווה X וזמן שווה Y. אבל הם כבר בלי מקום וזמן. לא משנה מה תגיד, מבחינתי תגיד, המקום עשוי מ-X מקום, והזמן עשוי מ-Y זמן. תקרא לו Y זמן, X מקום. קרא לך שאתה רוצה. אבל ברגע שאמרת שהמקום עשוי ממשהו, בעצם אמרת שהמשהו הזה הוא בלי מקום. ברגע שאמרת הזמן עשוי ממשהו, הדבר הוא בלי זמן. ומצד ההגדרות שלנו, בלי זמן, בלי מקום, קוראים לזה כלום. כאילו, מבחינתי תגיד, בוא תמציא מילה, המקום עשוי מפרוטונים. נגיד, תמציא מילה חדשה. תמציא מילה? מרחבונים. מרחבונים. המקום עשוי ממרחבונים. והזמן עשוי מזמנונים. בסדר? אבל מצד ההגדרה שלנו, אם המקום עשוי ממרחבונים, לדוגמה, אז המרחבונים האלה נמצאים בתוך מקום? אם המקום עשוי מהם, אז הם נמצאים בתוך מקום? לא. אם הזמן עשוי מזמנונים, אז הם נמצאים בתוך זמן? לא. עכשיו, אם הם לא נמצאים בתוך זמן, בתוך מקום, מה קוראים למישהו שלא נמצא בשום מקום בשום זמן? כלום. כלום. זאת אומרת, איך שלא צריך את זה, בסוף מצד ההבנה שלך, אתה מגיע לזה שזה עכשיו גם כלום. מה הגענו? שמצד אחד השכל מביא... שאין שום אפשרות בעולם שיש יהיה אין. אבל מצד שני, אם השכל הולך עד הסוף, אז הוא רואה שהיש הוא גם אין. מסקנה, שכל לא מבין הכל. בסדר? עכשיו, אם אתה הולך עם השכל עד הסוף, מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? שזה במה תלוי? שזה במה תלוי? הדבר שאתה הכי בטוח בו, שיש לא שווה אין. הדבר שאתה הכי בטוח בו, תחתור הכל, הדבר שאתה הכי בטוח בו, שיש לא שווה אין. אבל איך אני יכול לשאול? רגע, תעצור. קודם כל, הדבר שעליו מושתת כל מה שאתה יודע, יש לא שווה אין. זה כאילו, יש לא שווה אין, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, אבל אם אתה הולך עד הסוף, אבל אם אתה הולך עד הסוף, אתה רואה שיש שווה מסקנה, את מה זה מפרק, את מה שאתה מבין שיש לא שווה. רק כשאתה מגיע לסוף, אתה מפרק לך את השכל, אז אתה לא יכול לדעת שום דבר. אבל איך אני בדיוק הולך לסוף? עם השכל. זאת אומרת, מה אני שואל, מה גורם לי לחשוב שיש שווה? לא, מה שאתה רוצה, רק שיהיה עד הסוף. מה בא לך לשאול? איך מכינים מצטפוחים? עד הסוף. תברך את זה, אבל עד הסוף. עד שיהיה לך את כל המידע האפשרי על הדבר הזה. לא משנה מה אתה רוצה. שיהיה לך את סך כל המידע על דבר אחד. אוקיי, אז מה... לא משנה מה אתה רוצה. מה שאתה רוצה, איפה קונים את הנעליים הכי טובות. אבל שיהיה לך את סך כל המידע האפשרי על הדבר. כדי לדעת איפה קונים את הנעליים הכי טובות, אתה צריך לדעת מה זה נעליים הכי טובות. אתה צריך לדעת מה זה הכי טוב. מה זה טוב. מה זה משהו. בסוף הגעת לכלום, לא משנה מה יחצו לב את זה. אוקיי, אז פשוט לחפור, מה גורם לחשוב שיש לא שווה? לדוגמה, זה בסדר? תחקור כל דבר שאתה רוצה, אבל... עד הסוף, זה לא משנה מה תחקור, אני מסביר לך עוד פעם. תפוח, מה אני אוכל? עד הסוף רוצה להבין מה אני אוכל. צריך לדעת מה אני אוכל, מה אני מכניס לפה. אני רוצה משהו, למה אני רוצה אותו? אבל עד הסוף, זה לא משנה מה תחקור בכלל, העיקר שתגיע לסוף. אז נשאר עוד משהו. רגע, זה הבנת את זה? כן. מה הבנת? תסביר. שצריך לחקור משהו עד הסוף. עד שאין עוד שאלות. עד שהגיע לשחקה. אין עוד שאלות? פירושו שאי אפשר לשאול. אי אפשר לשאול. אם אפשר לשאול, אז אתה לא בסוף. כן. אבל אני הגעתי כבר למצב כזה שאי אפשר לשאול, אבל עדיין אני מרגיש שלא הגעתי לסוף. איך אני אקרא לשאול? האם הגעתי לסוף? אתה יכול לשאול? כן. אז אתה עוד יכול לשאול. אוקיי. האם אני? כן, כי לדוגמה, שוב, כל השאלות שהן נובעות ממפרדות. כן, זה שתשובה נכונה ותשובה לא נכונה זה שתי דברים שונים. כל השאלות? כל השאלות, כן. אוקיי. אז בגלל זה,
מה שאני שואל זה מה אפשר לשאול במצב כזה, איך אפשר לשאול משהו שלא מניח נפרדות? אי אפשר, דיברנו על זה פעם קדמת, הוא לא שולח לך את הקישור. נסביר עוד פעם, אי אפשר. תקשיב, ביום, מה אתה רוצה? להגיע לסוף? כן. ביום יום, ביום יום, בדברים הקטנים, לא שאלות עמוקות. ביום יום, בדברים הקטנים, כל דבר שאתה זה, אני בטוח בזה, אני בטוח בזה, אני בטוח נכון. תתחיל, ביום יום, ביום יום, לא שאלות תיאורטיות זה. על כל דבר, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, בטוח שזה נכון, למה בטוח זה נכון. בסוף, אתה תגיע למהות של הדברים, ולא תדע שום דבר. מה הבנת? צריך לשאול על כל דבר, למה אני רוצה את זה?